40 השנה, וצריך להתחיל לזוז. אז ממדבר סיני לאן הולכים? לא עולים ישר לארץ ישראל דרך הנגב, אלא פונים מזרחה. ומן המזרח עולים ועולים ועולים ועולים, ואחר כך פונים מערבה, וחוצים את הירדן ונכנסים ארצה. ובכן, הם עזבו את חצי האי סיני, ופנו ימינה, מזרחה. במזרח הזה הם נתקלים קודם כל במדינה בשם מדיין. צפונה למדיין יושבת אדום. השם אמר למשה רבינו, אתם לא נוגעים באדום. עוברים את אדום. אדום גם לא רוצה לתת לנו מים לשתייה. מדלגים על אדום. צפונית לאדום יושבת מואב. אסור לנו לנגוע במואב. לא במואב ולא בעמון. צפונית למואב יושב האמורי. ועם ישראל הגיע אל האמורי, וכבש את האמורי. סיחון ואוג, האמורי בידינו. וכל האזור הזה של האמורי, מתיישבים בו יותר מאוחר שבטי ישראל. ראובן, גד וחצי שבט מנשה, זה מעבר לירדן. צפונית לאמורי יושבת עמון. לשם אנחנו לא מגיעים עדיין. וזה למעלה. זה כבר לא הרחק, בצמוד אפילו לסוריה. אני חוזר עכשיו למטה. ובכן, אנחנו עוברים את מדיין, לא נוגעים במדיין, מתקדמים הלאה, עולים צפונה, וכפי שאמרתי, כובשים את האמורי, אבל אנחנו מיליונים. אז אנחנו ישבנו מול מואב. כדי שיהיה לנו קצת יותר ברור המפה הזאת, הצד המערבי של מואב נושק לים המלח. אם אתה חוצה את ים המלח, אתה נכנס למדינת מואב. ובני ישראל מקיפים את מואב. מדינה. אין אני יודע כמה אנשים היו אז במואב, זה פחות מעניין אותנו ברגע זה, אבל שם במואב מתרחשים דברים. אין למואב מלך, אבל במדיין ישנם אנשים שקוראים להם נסיכי מדיין. האנשים האלה בתורנות כזו או אחרת יוצאים למואב ומשמשים כמלך למואב. ואין אני יודע להסביר למה מואב לא יכולה להצמיח מתוכם מלכים, אלא צריך לקבל בהשאלה נסיך ממדיין, שיעלה, יקיף את אדום, ויגיע למואב. ויש שם מלך. ככה זה מתרחש. אחד הנסיכים הללו שעזב את מדיין, ועלה והפך להיות מלך למואב, קוראים לו בלק בן ציפור. פרשת בלק. ובכן הוא מדייני, אבל הוא בא למואב לשמש כמלך. הוא מביא איתו הרבה שנאה. הרבה שנאה ליהודים הוא מביא איתו. כמדייני. ומואב נמצאת עכשיו במצב לא נוח. מואב נמצאת במצב לא נוח משתי סיבות. א', אינני יודע אם מואב יודעת שלישראל אסור לתקוף את מואב. אני לא יודע אם מואב יודעת זאת. אבל בכל אופן, כן יודעת, לא יודעת, מואב נמצאת במצוקה כפולה.
מצוקה אחת, הסיחון שהיה מלך האמורי, כבש חלקים ממואב. ועכשיו כאשר ישראל כבשה את האמורי ואת סיחון, היא גם השתלטה על החלק הזה של מואב, שסיחון שולט שם. הרי הקדוש ברוך הוא אמר לא לפגוע במואב, אז בוודאי שמעתם פעם את הביטוי שעמון ומואב טיהרו בסיחון, טיהרו בטית. זאת אומרת, בכך שסיחון כבשה חלק ממואב, הותר לנו לכבוש את החלק הזה. ובכן, מואב לא סובלת שאנחנו כבשנו חלק ממואב, היא רוצה לסלק אותנו. דבר שני, יושבים מיליונים של אנשים יהודים, יושבים סביב למואב. למואב יש שדות, למואב יש חקלאות, ומואב מבטאת את זה כאשר היא אומרת כלכוך אשור את ירק השדה. מה עושים? הם קיבלו מלך מלא עם שנאה, שקוראים לו בלק. אומר בלק, יופי, אני אטפל בבעיה. יש לנו אי שם בצפון, על נהר פרת במקום שקוראים לו ארם נהריים. יש שם מומחה גדול, מומחה עולמי, שקוראים לו בלעם. אנחנו נזמין אותו והוא יעשה פה סדר. למה אתם לא יוצאים למלחמה נגד בני ישראל? כי הם יודעים שיש אלוקים. ואלוקים הוציא את בני ישראל מארץ מצרים והיכה את המצרים. מואב לא רוצה לחטוף את המכות הללו שהמצרים קיבלו. גם מדיין לא רוצה, כי מדיין קרובה למצרים והיא ראתה בה התרחש. אבל נזמין קוסם, ולקוסם יש כוח רוחני, והוא עם הקסמים שלו והכשפים שלו, הוא ירחיק את הציבור הזה מן המקום הזה. ואגרשנו מן הארץ, זה הכל. לא להרוג אותם, לא להמית אותם, לא להילחם בהם, ואגרשנו מן הארץ. לוקח המלך הזה שקוראים לו בלק בן ציפור ומרכיב משלחת, ובמשלחת הזאת הוא מרכיב גם נציגי מדיין, מן המדינה שהוא בא, ושולח את זה פטורה לעיר שבה גר בלעם. מדיין ומואב הם לא ידידים, אבל פה הם חברו יחד. והמדרש אומר משל לשני כלבים, שפתאום הגיע זאב, והזאב רוצה לטרוף כלב אחד, והכלב השני שונא את הכלב הזה, והוא מרוצה שהזאב יאכל את הכלב. אבל הכלב הבין שאם היום הזאב אוכל את הכלב, מחר הוא יאכל אותו. מה הוא עושה הכלב הזה? הוא מתיידד עם הכלב השנוא עליו, ויחד הם עושים חזית נגד הזאב. מואב ומדיין שני כלבים שחברו יחד למרות שהם שונאים זה את זה, אבל כדי להציק לישראל הזאב, כדאי להם לשתף פעולה. זה מוכר לנו מאוד מאוד. ואז הם שולחים לבלעם ואומרים, הנה עם בני ישראל, בוא, בוא עם הקסמים. יתרה מזאת, כאשר הם שולחים את שתי המשלחות, הם מציידים את המשלחות עם קסמים בידיהם. מה פירוש קסמים בידיהם? יש אומרים קסמים בידיהם זה כלי קסם, כנראה שהקוסם צריך יהיה לכלים, ויש אומרים שהכוונה קסמים בידיהם, תשלום ראשוני.
למומחה הזה. יתרה מזאת, הוא מזמין את בלעם לא רק משום שבלעם הוא מומחה עולמי לסדר דברים כאלה, אלא הוא מזמין את בלעם כי לבלעם יש היסטוריה. ומה ההיסטוריה הקטנטנה שאנחנו יודעים על בלעם? כאשר פרעה אסף את ממשלתו בזמנו ואמר, הן בני ישראל רב בעמנו, הבה נתחכמה לו פן ירבה. הבה נתחכמה לו. פרעה העמיד מולו 3 יועצים שהם ייעצו לו מה לעשות. מי הם 3 היועצים? אומרים חז"ל, זה היה בלעם ואיוב ויתרו. 3 היועצים. איך בלעם הגיע למצרים? מומחה עולמי. מזמינים את המומחה. גם אנחנו פעמים רבות, כשאנחנו צריכים משהו בתחום הכלכלי, אנחנו מזמינים אדם מבחוץ, שיעבוד בבנק ישראל, שיביע את דעתו. הנה נמצא כאן מר אופנבכר, הוא שומע אותי ויודע על הדברים הללו. ומה קרה בסופו של בלעם? נהרג. ומה קרה בסופו של איוב? יסורים. ומה קרה בסופו של יתרו? צאצאיו ישבו בלשכת הגזית. ולמה? כי בלעם יעץ את העצה לשעבד את בני ישראל. איוב לא הגיב, שתק. העונש שלו היה יסורים. מי שהתנגד היה יתרו. ובשל העובדה שהוא התנגד, הוא זכה שצאצאיו ישבו ברבות הימים בלשכת הגזית, התגיירו וכל השאר. עכשיו כשבלק מזמין את בלעם, הוא אומר לבלעם, אתה היית היועץ, ואתה נתת עצה לפרעה מה לעשות, לשעבד, והמטרה שלך הייתה לצמצם אותם, ותראה, תראה את התוצאות, הם כולם פה. בוא נראה אותך משלים את העבודה. אז קוראים לקוסם הזה, הקוסם העולמי, ששמו הולך לפניו, שפרעה עוד התייעץ איתו לפני כך וכך שנים, בוא. לפני שאנחנו מטפלים בבלעם וחושפים את פרצופו, מאוד מעניין אותנו מה אומרת היהדות על בלעם. נביא, קוסם, מהו? מה טיבו? אין דעה אחידה. רש"י אומר שהוא נביא עם מגבלות. אם אני אומר נביא, זאת אומרת שמן השמיים משדרים לו. עם מגבלות, אבל רש"י לא אומר מהם המגבלות. הרמב"ן אומר הוא בכלל לא נביא, הוא קוסם. אבל במקרה הזה הורידו לו איזושהי ידיעה, שמו לו בפה שישדר כך וכך, אבל הוא לא נביא. הרמב"ן. אבן עזרא אומר שיש האומרים כך, שהיה נביא, ויש אומרים שהוא היה קוסם. בכל אופן, אם הוא נביא, אומר אבן עזרא, הרי הוא נביא בדרגה הכי נמוכה. רבנו בחיי הספרדי אומר שהוא התחיל במקצוע פותר חלומות. לאט לאט הוא רכש מומחיות בקסמים, ולבסוף הוא גם עלה בדרגה שמן השמיים כשיש צורך משדרים לו משהו. בהמשך נסביר למה. מה שמעניין אותי בסיפור הזה זה תפיסתו של בעל אור החיים. אור החיים אומר שמדובר בשקרן. האיש הזה בעזרת הכישופים שלו
כשבא לפניו אדם, אז בעזרת הכישוף הוא ידע מה מזלו של האיש. ואם הוא ראה שמזלו של האיש טוב, אז הוא יעץ לו טוב. ואם הוא ראה שמזלו של האיש רע, אז הוא יעץ לו רע. הלקוח לא ידע, הלקוח חשב שהוא מומחה עולמי. בסך הכל הייתה המומחיות שלו להכיר לפי המזל של האדם מה מצבו, יתר מזה לא. ומה עם הנבואה? זה לא נבואה, הקדוש ברוך הוא הכניס לו לפה מה לדבר. אבל איפה נבואה? זה נכון שאלוקים התגלה אליו בלילה, אבל אלוקים התגלה בלילה גם לפרעה, גם לאבימלך, כשאמר לאבימלך, השב את אשת האיש. אלוקים גם התגלה ללבן, שאמר לו שלא יפגע ביעקב. כן, כשיש צורך, אז אלוקים בלילה שולח שדר לאלה אנשים. כך קרה גם לבלעם. מעניין שבספרי על ספר במדבר כתוב, ספרי זה חיבור של תקופת התנאים, שם כתוב שהוא היה דומה לטבח במטבחו של מלך וידע כל מה שמתרחש במטבח. אינני יודע אם להסביר שהכוונה גדול שבגדולים, שהעולם הוא עולמו מטבחו של הקדוש ברוך הוא והוא יודע הכל, או שמא נסביר שיש כאן צמצום. אתה שף במטבח של המלך, אבל לא מעבר לזה. כך זה בספרי. רב חיים מוולוז'ין אמר פעם, משל, נשר ועטלף. בלילה נשר ועטלף שקטים. השמש זורחת, שניהם רואים את השמש. אבל הנשר רואה את השמש ויוצא לפעולה. ואילו העטלף רואה את השמש והוא בורח. מסתתר, מחפש את החושך. רבי חיים מוולוז'ין. לאן הגענו? שכל הפרשנים שבידינו חלוקים ביניהם מה ערכו של בלעם במישור הרוחני, הנביאי, הכישופי וכדומה. ובכן הוא שולח אליו את שתי המשלחות שחברו יחד, משלחת אחת שבאה ממדיין ומשלחת אחת של בלק, של מואב, והוא אומר לו תראה ויכס את עין הארץ, והוא יושב ממולי, בוא אולי יוכל נקה מלשון ניקיון, לנקות, זאת אומרת להוריד, להקטין, והגרשנו מן הארץ. הם הולכים את כל הדרך ומגיעים לבלעם, וכאשר הם מגיעים לבלעם, אז בלעם אומר להם, סליחה, אני לא יכול לענות לכם על השאלה הזאת, יש לעם ישראל אלוקים גדול, אני לא יכול לצאת נגד אלוקים, תישארו פה בלילה איתי, אני צריך לשאול את האלוקים. נאמר בתורה ששרי מואב נשארו איתו בלילה. לאמור ששרי מדיין אמרו, אין לנו יותר מה לעשות פה. אם הוא הולך להתייעץ לאלוקים, אלוקים אוהב את בניו, אין לנו מה לעשות. הם קמו ואמרו שלום והסתלקו. המשלחת המורכבת ממדיין. נשארה המשלחת המורכבת ממואב. הם נשארו איתו במשך הלילה. ואלוקים התגלה אליו במשך הלילה. ואלוקים שואל אותו מי האנשים האלה? אז הוא אמר שזו משלחת שבאה ממואב, והוא אומר לאלוקים מה מואב רוצה ממנו. מואב אמר, אולי נוכל נקה בו והגרשנו מן הארץ.
מן הארץ, הם כבשו חלק ממואב, נסלק אותם, אגרשנו מן הארץ. אבל בלעם אומר לאלוקים שהוא יתבקש, אוכל להילחם בו וגרשתיו. הוא לא אומר מן הארץ, להילחם בו וגרשתיו. כלומר, בלעם יש לו בתוכנית ליצור לא רק גירוש, אלא מלחמה, ולסלק אותו מן הארץ, ולסלק אותו. לא כתוב מן הארץ. אפשר לפרש ולסלק אותו בכלל מן העולם. כזה חצוף כלפי אלוקים. אז אלוקים אומר לו, לא תלך עמהם. אתה לא הולך לקלל, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. לא רוצים שתאור ולא רוצים שתברך, אתה לא הולך איתם. בלעם קם בבוקר והוא צריך לתת תשובה למשלחת. מה הוא אומר למשלחת? הוא לא אומר למשלחת שאסור לו לקלל, הוא לא אומר למשלחת שהוא לא יכול לקיים את הדרישה, הוא אומר למשלחת, אלוקים לא נותן לי ללכת עמכם. כלומר, אתם לא מספיק חשובים שאני, גדול הדור, אלך עמכם. ככה השקרן הזה מציג את גדולתו. מה עושה המשלחת? סליחה. מה עושה המשלחת? היא חוזרת לבלק. היא אומרת לבלק, הוא לא רוצה ללכת איתנו. מה עושה בלק? הוא שולח משלחת מכובדת יותר. משלחת מכובדת יותר. ולמשלחת הזאת שמו בפיהם מה לומר. כבד אכבדך מאוד, בוא נעשה לך כבוד, תבוא אלינו. המשלחת השנייה, הוא אומר למשלחת החדשה, הוא אומר למשלחת החדשה, אתם נשארים פה הלילה. סיבוב שני. עכשיו אני מדבר עם אלוקים ושואל אם אני יכול ללכת איתכם. ואלוקים אמר לו, אתה יכול ללכת, אבל כל אשר אשים בפיך, אותו תדבר. אתמול אלוקים אמר לו, לא אתמול, בלילה הראשון אלוקים אמר לו, לא תלך עמהם. עכשיו אלוקים אומר, אם לקרוא לך באו אנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר. מה קרה? ריבונו של עולם, איך זה אתמול אמרת לא, והיום אתה אומר כן? איך אנחנו מסבירים את זה? אור החיים מסביר את זה. אור החיים אומר שאם בלילה הראשון הקדוש ברוך הוא היה אומר לו אתה יכול ללכת, מה תגיד התקשורת? מה יגיד העולם? שבלעם מנצח את הקדוש ברוך הוא נגד עם ישראל. אז לכן בהתחלה אומר הקדוש ברוך הוא אתה לא יכול ללכת. אמנם המואבים לא יודעים את הסיבה, אבל בלעם לפחות יודע את הסיבה. אתה לא יכול ללכת. אם הקדוש ברוך הוא בפעם השנייה גם היה אומר לו אתה לא יכול ללכת, מה התקשורת תגיד? הרי יושבים שם מומחים. מה הם יגידו? הם יגידו אלוקים מפחד מן הקללות של בלעם. אז הוא מונע ממנו ללכת. איך מתגברים על הבעיה? בתחילה אומרים אתה לא הולך. אז לפחות בלעם יודע שהוא לא מנצח את אלוקים. וגם הם, אם הם לא טיפשים, הם מבינים
שהוא לא הולך כי הוא לא מנצח. אחר כך כשהוא כן הולך, אולי הם יכולים להגיד שהוא ניצח, אז מה עושה אלוקים? הוא סוגר לו את הפה. אבל התקשורת לא יכולה לומר שבלעם ניצח באיזשהו מקום, באיזשהו קטע. עד כאן דברי אור החיים. נפלא. כאן יש לנו שאלה. מה אנחנו מפחדים? אנחנו מפחדים שבלעם יבוא ויכה, יש לו קסמים ויש לו כשפים, והוא יכה. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול... מישהו מקלל, סתום לו את הפה. ריבונו של עולם, אל תאפשר שהקללה תחול. כל מי שעוסק במחשבת ישראל שואל את השאלה הזאת. והתשובה, אחת התשובות, היא לא אחת, אבל זו תשובה כללית, אבל אני רוצה להשתמש עם משל שבאחת התשובות היה, הופיע. אדם שנופל מאונייה באמצע הים, יכול אלוקים לעשות שהאיש הזה יצוף על הים וינצל. אבל כדי להינצל הוא צריך קרש. בלי קרש הוא לא ינצל. גם אם הוא יודע לשחות, כמה הוא כבר יכול לשחות. בסוף הוא ימות. למה שאלוקים לא יעשה שמי שנופל מן הספינה, אם יש לו עוד חיים, שיצוף על המים? כי אז אלוקים צריך לשנות את הטבע. אין רצונו של אלוקים לשנות את הטבע, לעשות נס זה רק במקרים יוצאים מן הכלל. אלוקים ברא את המושג ברכה והוא ברא את המושג קללה. וכשהוא ברא את המושג קללה, פירושו של דבר שקללה צריכה לחול וצריכה להתקיים. לקללה יש כוח, ואלוקים לא עוצר את הקללה. כדי לעצור את הקללה צריך משהו מיוחד, ניסים מיוחדים. ולכן את הקללה לא עוצרים. במקרה שלנו יש לנו עוד מטרות, אבל ככלל, זה כוחה של קללה, וכן של ברכה. אפשר לפתח את הנושא עוד ועוד ולשאול על זה כמה וכמה שאלות. אני מתאר לעצמי שגם אתם במחשבותיכם נוצרות עכשיו מספר שאלות על התשובה הזאת, אבל לא זה הנושא שלנו הערב, בואו נדלג על זה. הקללה עלולה להתקבל ולהתקיים. איך אנחנו מפריעים לו? אנחנו מאפשרים לו ללכת ונפריע לו בדרך אחרת. בדרך שנשים בפיו דברים. האם זה לא שינוי הטבע? לא. ויש לזה הסבר, אבל לא כרגע. מה עושה בלעם בבוקר? הוא אומר לאנשים שלו, אני הולך איתכם. אז הוא קם השכם בבוקר ויחבוש את חמורו. זכרו, היה עוד מישהו שקם בבוקר וחבש את חמורו? הלא הוא אברהם אבינו. אבל כשאברהם אבינו חבש את חמורו, למה הוא חבש את חמורו? כדי לצאת ולקיים את רצון אלוקים להעלות את יצחק על המזבח לעקידה. וזה חובש את חמורו, הוא, לא לנערים. הוא שש לצאת לדרך וללכת לקראת ישראל. הוא לא מאמין שאלוקים ישים בפיו, הוא עוד ינצח את אלוקים. והוא יוצא לדרך.
והוא יוצא לדרך עם האתון, וכאן אנחנו נכנסים לסיפור האתון. אז ככה, המלאך, שהוא מלאך של רחמים, הוא מתגלה לאתון. הוא מפריע לאתון, ואז האתון יורדת לשדה מן השביל. הוא מפריע לה גם בשדה, אז היא מנסה לחמוק דרך משעול הכרמים. הוא מפריע לה. ואז היא הולכת למקום צר, ולוחצת את רגליו אל הקיר. והוא שוב מפריע לה. ואז אין לה ברירה אלא ותרבץ, היא רובצת. והוא מכה בה, פעם, פעמיים, שלוש. ואז היא פותחת את הפה והיא שואלת, למה הכיתני זה 3 פעמים? ואז הוא אומר לה, כי התעללת בי, לו יש חרב בידי, כי אתה הרגתיך, הייתי הורג אותך. ויפתח השם את עיני בלעם, ואז הוא ראה את המלאך, הוא נחרד, והמלאך אומר לו, אתה הולך לקלל את ישראל, אה? אז הוא אומר, אם טוב בעיניך, שובה לי. נו, שובה, לא, זה רק מן השפה ולחוץ. ואז המלאך אומר, בדרך שאדם רוצה לילך מוליכים אותו, מן השמיים יש בחירה, אתה בוחר ללכת, לך, אבל מה שאלוקים ישים בפיך, אותו תדבר. כאן הסתיים הסיפור של האתון. מה כל הסיפור הזה של האתון תורם לי? הקטע הזה עם האתון תורם לי הרבה. קודם כל הראו לבלעם שהפה הוא לא בידי הנברא. יש בעל הבית לפה. הוא, אותו בעל הבית, רוצה, הוא פותח, הוא רוצה, הוא סוגר. אתה בלעם יש לך פה, אתה לא בעל הבית על הפה. הוריד אותו מגדלותו. הדבר השני שהסיפור אומר, לראות. בלעם היה שתום עין. הגמרא אומרת שתום עין, זאת אומרת שבעין אחת הוא לא ראה. אבל אונקלוס לא מפרש כך. אונקלוס אומר שהוא רואה מצוין. זאת אומרת, יש לו ראייה, בעיניים יש לו ראייה לא רגילה. נאום הגבר שתום העין, ככה הוא אומר על עצמו. אני לא יכול להיכנס למחלוקת שבין התלמוד לבין אונקלוס, אבל בואו נלך לפי אונקלוס, שיש לו ראייה מצוינת והוא רואה למרחקים. אתה רואה למרחקים, אז למה אתה לא רואה את המלאך? האתון רואה את המלאך ואתה לא, אז מה שווה הראייה שלך? זאת אומרת שגם הראייה היא לא ברשותך. ובכן, הפה והעיניים, אלה הם שני האיברים שבלעם כל כך משתמש בהם לפרנסתו ולגדלותו. הנה, השפילו אותך עד עפר. זו המטרה. אבל יורשה לי להיות קצת אקטואלי. הגמרא במסכת ברכות בדף י"ב אומרת דבר מאוד מעניין. שחכמי ישראל רצו לכלול בתוך קריאת שמע את פרשת בלעם. ולא עשו את זה. אבל היה רצון לכלול את פרשת בלעם בתוך קריאת שמע. זאת אומרת שאני 3 פעמים ביום שאומר קריאת שמע, הייתי צריך לומר 3 פעמים ביום את כל פרשת בלעם.
יכול להיות שאין הכוונה לכל פרשת בלעם, אלא פרשת האתון. להכניס את הסיפור של האתון לתוך קריאת שמע. אולי זו הייתה כוונתה. עכשיו כמובן נשאלת השאלה, מה, מה להכניס את זה לתוך קריאת שמע? את סיפור האתון? יש סיפורים יותר יפים שצריך להכניס אותם לקריאת שמע. הברכות של משה רבינו, הברכות של יעקב אבינו, יש מה להכניס. תרשו לי להיות קצת אקטואלי, פרשן. יש לפנינו בסיפור האתון, יש לפנינו 4 דמויות. אחת היא המלך בלק, שממתין, ממתין לקוסם, קוסם העל. השני נביא, השלישי בהמה, והרביעי מלאך. יש פה 4 דמויות. בקריאת שמע אני אומר, אישה מלאכה פן יהיה וגולה וגולה וגולה, ועבדתם מהירה מעל הארץ הטובה אשר השם נותן לכם. אתם תגורשו. למה אין בקריאת שמע איך נשוב? אומרים חכמי ישראל, בוא נכניס את סיפור האתון, וסיפור האתון ילמד אותנו איך אנחנו שבים לארץ ישראל. סיפור האתון הולך להתנקש עם עם ישראל שעומד לשוב לארץ ישראל. יעקב ובניו ירדו למצרים. עכשיו הם שבים ארצה. ועבדתם מהירה מעל הארץ הטובה אשר השם נותן לכם, ואנחנו צריכים לחזור. חלפו 2000 שנה והיום אנחנו חוזרים. אז תראו, פרשת האתון מלמדת אותנו היסטוריה, איך אנחנו חוזרים. הדמות הראשונה היא מלך. מלך זה ביטוי לכל מיני שלטונות ושליטים ברחבי העולם שמתנכלים לנו ולא רוצים שנחזור. רוצים להכות בנו. לא נותנים ליהודים לצאת מרוסיה. 70 שנה לא נתנו להם לצאת. הם רוצים לחזור ותחזינה עינינו. מארצות ערב לא נתנו לצאת. מלכים ושליטים מונעים מיהודים לצאת ולעלות לארץ ישראל. יש נביא. מי זה הנביא? אז פעם היה נביא עם קישום וקסמים. אבל נביא זהו סמל של איש רוחני גדול. היום אנחנו מוצאים את האנטישמיות אצל האנשים הרוחניים הגדולים. במדינה הכי דמוקרטית, ארצות הברית, האוניברסיטאות הכי גדולות, אנשים רוחניים ברחבי העולם, אנשים גדולים, אנטישמים גמורים. זה בלעם בדור החדש. ויש בהמה שפותחת את הפה. פעם זו הייתה בהמה, היום זה תקשורת. היא פותחת את הפה. אני מודיע לכם שזה דמיוני. כלומר, אף פרשן לא אומר את זה. אבל כל שנה זה מטריד אותי מחדש לנסות ולראות את האקטואליה בסיפור. למה חכמינו רצו להכניס את זה לקריאת שמע? לומר לכל יהודי, תראה, אתה עומד לשוב לארץ ישראל, תדע לך, הדרך לא פשוטה. אבל יש לפעמים מלאך. לפעמים קוראים לו כורש, שאומר ליהודים, אני אעזור לכם. ולפעמים
קוראים לו טראמפ, זה מעלה לכם חיוך, ובצדק. תמיד יש מלאך שרוצה להפריע, להשמיד אותנו. להכניס את זה לקריאת שמע, זה לא מקרי. אנחנו לא צריכים בקריאת שמע את כל הסיפור. אבל סיפור האתון הוא כל כך חשוב, לדעתי, ולכן התורה נתנה לו מקום, מקום, סיפור מוזר. וזה כל כך חשוב שאת הפה של הבהמה יוצרים בערב שבת בין השמשות בששת הימים הראשונים. הפה, הפה, הפה בידי אלוקים. מה אתם הפטפטנים יושבים ודנים? יום יום אתם פותחים תקשורת ואתם רואים איך שיושבים המומחים ואומרים ומדברים. אתון, איזה פה נתנו לך? זהו, נצא מן האתון. ובכן הוא חלף עם האתון, המלאך חזר למקומו, הוא יוצא לדרך. לאן הוא הולך? הוא כמובן הולך לקראת בלק. הוא מגיע לבלק, הוא מגיע לבלק, בלק דבר ראשון לוקח שברים, פרים, ולוקח כבשים, שוחט, לא קורבנות עדיין. בתחילה הוא שוחט כדי לספק ארוחה, ארוחה, ארוחה ראוותנית, בנקט, חגיגה שלמה. הנה, כולם יושבים ואוכלים. אחר כך הוא לוקח אותו, את בלעם, יש ביניהם שיחה, אני מדלג עליה. אחר כך הוא לוקח את בלעם והוא מעלה אותו, והוא אומר לו, נו, קדימה. 3 פעמים הוא גרר אותו ל3 מקומות שונים, ובכל מקום בלק בנה 7 מזבחות, ובכל מקום הוא הקריב 7 פרים ו7 כבשים. ואני ארשה לי לעצמי להקריא בפניכם את הדברים שאתם יודעים מן התורה. הוא מעלה אותו בהתחלה, הוא מעלה אותו מעלה אותו, התייצב והגיע על מזבח, הוא העלה אותו. במות בעל, והוא אומר לו, קדימה, אתה רואה את עם ישראל, 3 מקומות. מה שמעניין שבלעם ב3 מקומות פותח את הפה ומדבר. בכל 3 המקומות הוא פותח במספר משפטים על אודות עצמו, ואחר כך הוא מברך. מה שהשם שם בפיו, זאת אומרת הוא הפך להיות למעין מיקרופון משדר מבלי שידע מה הוא משדר. השם שם בפיו את זה אתה אומר. אני קורא את המפגש הראשון, הוא מספר על עצמו, מן ארם ינחני בלק מלך מואב, ואומר לי לך ארלי יעקב. אני במקום לקרוא את הפסוקים אני כבר נותן להם את התרגום הפשוט. בוא תקלל לי, אבל מה אקוב ואיך אני אקלל לו כבועל? מה אזום לו זרם השם? בראש צור ימרנו ומגבורות אשורנו. עד כאן הווידוי העצמי. ומה אומר בווידוי העצמי? אני לא שווה כלום. אתה קראת לי ומה אני?
מכה לגדולתו של בלעם. עכשיו אתה צריך לומר משהו, אז במקום קללה הוא אומר ברכה. מה הברכה? הברכה נמצאת בשלושה פסוקים. אני קורא לפניכם. הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב, מי מנה עפר יעקב ומספר את רוב ישראל, תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתה כמוהו. מה הוא אומר פה? ובכן, בקטע הראשון הבעיה היא איך אני מקטין את עם ישראל. אתה הרי רוצה נקה בו. מי מנה עפר יעקב, מי יכול לספור את עם ישראל? הם כל כך הרבה, מי יכול לשלוט על זה? ואת רובע, קיום יחסים, להרביע, אני לא יכול לשלוט על זה. הם אדירים. להקטין אותם, להרוג אותם אתה רוצה? הוא רוצה למות כמו עם ישראל. מות ישרים כמו עם ישראל. במילים אחרות, הם יחיו ולא ימותו בחרב, הם ימותו כל אחד בלוויה יפה. הוא רוצה למות כמותם. בזה הוא גמר את הסעיף הראשון. במות בעל. בלק מתרגז. לקחתי אותך לקלל ואתה מברך. מה אני אעשה? השם שם בפי. אוקיי, בוא נעלה אותך למקום אחר. והוא לקח אותו לשדה צופים. ושוב, משדה צופים, בתחילה הוא מדבר על עצמו. קום בלק ושמע, האזינו בנו ציפור, לא יישל ויכזב, ובן אדם ויתנחם. ההוא אמר ולא יעשה ודיבר. הנה ברך לקחתי וברך ולא אשיבנו. זה לא, זה לא עוזר. הקדוש ברוך הוא לא בן אדם שהוא משתנה. אתה חשבת ששם לא, ופה כן, אצל הקדוש ברוך הוא אין שינויים. נו, אבל אני צריך להגיד משהו. אז הוא אומר את שלושת הפסוקים הבאים. לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, אין רשע אצל עם ישראל, השם אלוקיו עמו, תרועת מלך בו, עם ישראל מריע להקדוש ברוך הוא, אל מוציאה ממצרים, כתועפות רעם לו, נתן להם המון כוח, בלי קסמים, לא נחש ביעקב, ולא קסם בישראל, יש להם כוח אלוקי, אין עם כלביא יקום, יש להם את הכוח כמו לביא, אקטואלי, וכארי התנסה, לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. מה כאן? אתה רוצה להכות את עם ישראל שהוא קשור לאלוקים? הוא כל כך קשור לאלוקים, שאלוקים עוזר לו בכל דבר בלי כישובים ובלי נחשים, והוא, כשאלוקים רוצה, הוא מתגבר על אויביו, עם כלביא יקום. בלק כועס, ויאמר בלק אל בלעם, גם קוב לא תקוונו, גם ברך לא תברכנו, עזוב. בכל זאת, אקח אותך למקום שלישי. והוא לוקח אותו למקום שלישי, לראש הפאור. ושם במקום השלישי, הוא שוב פותח על עצמו, ואחר כך הוא מדבר ברכה על עם ישראל. נאום בלעם בנו באור, נאום הגבר שתום העין, נאום שומע אמרי אל. אני שומע מה אלוקים רוצה. מחזה שדי יחזה, הוא מספר על עצמו שהוא רואה מחזות בלילה. נופל על המיטה, הוא גלוי עיניים, הוא רואה חלומות. מה אני רואה? מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל, כנחלים גריד ניתיו, כגנות עלי נהר, יזל מים מדולייו.
וזרעו במים רבים, אל מוציאו ממצרים, יאכל גויים צרה ועצמותיהם יגרם, קרא שכב כארי וכלביא מי יקומנו, מברכך ברוך ועורר הארור. מה קורה פה? מערכת היחסים בין עם ישראל לבין אומות העולם. מערכת היחסים שלו היא מערכת שהוא מעל לכל העמים. בלק אומר לו, ברח לך אל מקומך, אני לא משלם לך שכר טרחה. אומר בלעם, רק רגע, יש לי עוד בפה כמה דברים, לפני שאני הולך. ואז הוא מספר על אחרית הימים. ופה הוא אומר שבאחרית הימים דרך כוכב מיעקב, וקם שבט בישראל, הוא רומז על דוד המלך ועל מלך המשיח, והוא אומר שעם ישראל יכה את עמלק, ויכה את מואב, ויכה ויכה ויכה, מה עתיד להיות באחרית הימים. בזה תם הסיפור בין בלעם לבין בלק. מה טובו עליך יעקב. אומרים חז"ל, היות והוא לא התכוון לברך, רק השם שם בפיו, אבל הוא התכוון אותו הדבר ההפך לקלל, אז לצערנו, בגלל חטאי עם ישראל, הברכות חזרו להיות קללות. חוץ ממה טובו עליך יעקב, כי כשהוא אמר מה טובו עליך יעקב, הוא התכוון כמה נפלא שאתם מופרדים. פה יש שטיבל של ויז'ניץ, פה יש שטיבל של גור, פה יש בית כנסת תימני, פה בית כנסת ספרדי, פה טוניסאי וכן הלאה. מה טובו עליך, זה נשאר. אבל לפני שהוא הלך, הוא יעץ לשלוח בנות של מדיין ושל מואב אל השוק הישראלי, שתמכורנה את גופם לזנות. אלוקים שונא זנות, וזה יפיל אותם. וכך היה עם בנות מואב. ואז קם פנחס ועשה מה שעשה, ופרצה מגיפה בעם ישראל, 24,000 איש נפלו במגיפה הזאת. ומה היה סופו של בלעם? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, זה בפרשת מטות, צא וילחם בבלעם, במדיין. ובלעם הלך למדיין. בשביל מה הוא הלך למדיין? לגבות את שכרו ממדיין. מואב לא נותן לו, אולי מדיין תיתן לו. אז בדיוק הוא נקלע למדיין. מתי? בעת המלחמה. ולכן כשבני ישראל כבשו את מדיין, והרגו את 5 הנסכים של מדיין, את רקם, את חור, את צור, את רבע, ואת בלעם בן בעור, מה באת הנה? לגבות את שכרך? הרגו אותו. למה הרגו אותו? איזה חטא עשה בלעם שמגיע לו עונש מוות? בעל הטורים אומר מגיע לו עונש מוות על סמך הפסוק מכשפה לא תחיו. מותר להרוג מכשפים. בעל הטורים. המהר"ל מפראג בספרו על פרשת השבוע אומר שלבלעם יש דין רודף, ובדין רודף מותר להרוג אותו. פרשנים אחרים אומרים שמותר להרוג אותו מפני שאז הוא נתן עצה לפרעה והוא עוד לא נענש. בגללו
שחטו ילדים במצרים. הוא הלך למדיין ונפגש עם ראשי בני ישראל, כך אומרים חז"ל, ויעץ להם לא לתקוף את מדיין, אבל השם אמר כן לתקוף. מי אתה שאתה אומר לו, מגיע לו מוות? אם אני רוצה לסכם את דמותו של בלעם לאחר כל הדברים הללו, ברשותכם עוד דקות ספורות, יש משנה במסכת אבות. מה ההבדל בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם? תלמידיו של אברהם אבינו עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה, ותלמידיו של בלעם עין רעה, רוח גבוהה, נפש רחבה. יש כאן סיכום של הפרצוף של בלעם. כדי שנבין את הסיכום אומר לכם כך, זה לא שלי, זה של הסוכת שובר. אתם מכירים את המשפט בפרקי אבות שיש 3 דברים שמוציאים את האדם מן העולם: הקנאה והתאווה והכבוד. עין רעה זה הקנאה, לא יכול לסבול את השני. עין רעה. אצל אברהם אבינו יכל לסבול את השני. הוא מתפלל על סדום, לא להפוך את סדום. אברהם אבינו. עין יפה, עין טובה. אבל בלעם עין רעה זה קנאה. רוח גבוהה. אצל אברהם אבינו היה רוח נמוכה. אברהם אבינו אמר ואנוכי עפר ואפר. ואצל בלעם רוח גבוהה זה גאווה וכבוד. לא מתאים לי ללכת איתכם. אני צריך שרים יותר חשובים. בעל גאווה. והדבר השלישי הוא, אצל אברהם אבינו אמרנו שהנפש שפלה. אצל בלעם תאווה, מה שיותר. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. ואצל אברהם אבינו, אם אקח מחוט ועד צרוך נעל. עין רעה, רוח גבוהה ונפש רחבה. זה תמצות ההתנהגות המידתית, מידות, אצלו. כל הפרשה הזאת, פרשת בלק, ובזה אני אסיים. כל הפרשה הזאת, פרשת בלק, נכתבה בתורה לא רק לנו, אלא גם לאומות העולם. אומות העולם יכולות לבוא לקדוש ברוך הוא ולומר, ריבונו של עולם, נתת לעם ישראל נביא. לנו לא נתת נביא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לכם נביא. אני אקח את האדם הכי חכם, הכי מפורסם. אני אדבר איתו בלילה. אני אומר לו מה לעשות. ותסתכלו את ההתנהגות שלו ותסתכלו את הדמות. הוא ייטיב אתכם? כמו שסיפור האתון מדבר אליי אחרי 2000 שנות גלות וחוזר לעם ישראל, כך פרשת בלק מדברת לאומות העולם. תראו את המנהיגות שלכם. הרבה אקטואליה יש בסיפור הזה. אפשר עוד לדבר הרבה על בלעם, אפשר לדבר על בלעם. משה כתב את ספרו בפרשת בלעם, מה זה? יש עוד הרבה דברים, די לנו במה שאנחנו מיצינו את דמותו של האיש ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה, כי האבך השם אלוקיך, בנים אתם לשם אלוקינו. בזה אנחנו מסיימים עם התביעה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו בניך, בניך,
אהבת את אבותינו, עברנו גלות כל כך גדולה, עברנו שואה כל כך גדולה, סוף סוף חזרנו לארצנו, ריבונו של עולם. לאן חזרנו? לנחלתך. הגן עלינו בעברת חסדיך. שמור עלינו, עזור לנו. אכן אנחנו רואים הכל, את הניסים שלך בשבועיים האחרונים בצורה מדהימה. עזור לנו לצאת מכל המלחמות הללו. החזר לנו את השבויים, אלה שחיים שיהיו בריאים, ואלה שלא, שיבואו לקבר ישראל. ושנשמע רק בשורות טובות במהרה. יבוא אליהו ויבשר לנו את הבשורה הטובה לקראת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. שלום ולהתראות בעזרת השם. אחרי שבת מברכים ראש חודש אב. שלום ולילה טוב.